שלמה לאחרון, גשקנה או שמנה, או ברבא בגדיין מדרבת פאקן ביוחון חגך איתה, אך המשה, חור זדי אילה, תונאי מקופשה, וההקיית ינטוניתה, שקלטון מנמגלתה דיאנה, וכיפלתה גו דיאנה. דיאנה שמדיתה לגו עיראק, גו בית נהרן, ושמדמגלתה זה הרמוטונה דיאנה. אילה בוט פלחנה, ברנשה פלח, קט מנטה, לך אילה קט אילה פרקה מן גיוונדינוס פלחנה. אינה פלחנה קקול מדיס פיילה, לא אחצי קט פרק מן גיוונדינוס ינקרקנטה. ואילה מן מקטווה את אנקאווה, גו ומגלתה דיאנה. מרא גו פרקטת שיטה, את מדרשתה בקטה כל שיטה, כי מורך לה בחזוקיה, יעני ברכשה לחדר. אל דוקנה שפירה ופיוחה. חמנדנה יומנה, שקלן אלבנדי תיכווה סניקה, אלה ומתולן גו רדיטה. רדיטה יעני אטמובל. ומנבר חכמה סעטה מטילן אלמרזת חנרה וסלילן ואכנן רבה חדיה. ויומה קמאיה מורן מצ'כת דוקה קפיישתן ומוריזלן מנדי את אתוולן ויומה דתרה סלילן אלקורבת נרה וכולן חדיה בתמור חיומה בסימה. אם ניחה ניחה קרבו נחווה קורבת נערה בשזודה בייחווה קטמטח ג'לדה מנגסטן בבי מרה לטון בריאשה בחמנדי קריבאיה מרן לה מודילה תכנן לווח בדאיה מרה לווח אחמה שבחזיה חכמיות הגורתה מנשה עטיאנה לך. אינה אדיו רבה בעשורנה, הא, מג'ט, אילה אהמנדי, דמרוך מרא ימי. אינה מודי לסבב. שורי להם כולך מנגי בדגנה, ג'ארו בדייתך סבב מודי לה. גזי למך גי בתנהרה, חדלוך. גורתה, אלו כתיבה, השיר הביתון, נערה מערת גיוונדינוס אילה. סבב שוכתן אלה. אופך לא סחי גאווה. אך ננגה שוקה, כמחזי לנך מן פלאחה, קורבן לכס לנו מרה. בני יומנה ויהיה לך חוסדגה לאה נערה. מודי לאה חוסדגה בו קרה בבי, מרה אונשה בוארה ומחה חספינתה. יני חגה מגורתה, מליטה נוטה, וחריק לה, וטבילה, ושפיך לנוטה גונרה, וקטל לה כל נונה, וטרה את מיה, ושוכתן נערה. בוקרה ימי, ומודי ודלוכון תפרקיתון מן דהקי חוסדגה, מרה פלוטלון נעשק התמוזה, אינאהך ירחה ולפרקלון מן תמסתה. אחת כי אמר מטלה חדה עידה למחי הצ'פה. גרק נשי הירי לן תפרקח מנדה כתרה. ואכנן פלחלן פלחן בעשורנה. מרחתי מודינה חייל ובבי פשח לך והירחלון. מרבבי אין כולו חון רזיתון, אנה זה רזיון. ושורי לן פשולה, וג'מילון רבא נשכיני, חמניאנה רבא גורה, ופלחלן פשיוטה וחובה, הלטומזלן נערה, אך קמתה וספיה ושפירה,
וגזילן חכמה בסחיה ומנה תאולגו חיזה וחכמה גשוקה ומבסום בחזתה ומבסום לן רבה וגבילן בדוי ומכולה את פלחלן חשו לרבה אננקיה ותומזלן נערה ווילון חדיה כולה בסחיה ובחדיה ביה. עדיה בת אמרן בוט שולה, בוט פלחנה, חשרה גנין מולחמתה. מראה לה בת מקסלנה, יני טמבל. אין לתלוך חקורהנה, אלא בת הבת מחפטנה לחיות וכמשתעלנה. אין לבת בלי גפלחנה, פחרו חרופיה ושנתנה. פישה ותקריה כסלנה, וחשיבה ותקלו להונה. תלשו לה אולי יולפנה, כפינה וסניקה בקולדנה. רשוך כופה וחשנה, לתלוך אופך ביאנה. לדאו קטלון מהנוך, ולקולת מן אקבלוך. ולאופך לדריהי ביוך, לספרת חת הירוך. אקבלו חללה כתותה, ולזר שמתה בילידותה, אילה מסמיינת נעשותה, וכולך את לחיירותה. לאמרת אקבל זלם, אך בחשבה ודיים, לביקה אקבל קולה, ואתך מנתם ריזוך שקולה. עלה אל אדם ברילה, חיינת קאטם סולה, שולה אלה יווילה שמאן אל ברית אקרילה. אין בלי גבת פלחנה, איבת גמירה בחולמנה. ולך מוכפריה צונקנה, ואיבת חדיה בקולדנה. בית אמרנת מטלתה, התחילה פשטה מרתה. איידה, קצ'כתה וג'יתה, תותה ברשקסה סוויתה. פלח הרישי רמה, מן כול נשא בשלמה. לילה כלי טלטמה, בית מרה ינקלמה. גו קלפת בית איקרה, חמילה חדיה בזמרה. עטיבת כולה מרה, וביוך אתלום שוהרה. עטיבת אילנת זאתה, נטור גנוך ראש מנשנתה. לשוק לדברזה ומתה, משתילת יוואטונטה. ובסימה רבה, ותליהיבי בתחזי הנוכן מדרשה ועד בתיילה, סך חדיה סלמת, ותליהיבי קט מסבוין חיה לוכן, ובסימה רבה.